לא, אל תיגע. אחר כך נערוך את זה. בסדר? אפשר לחתוך. אני רוצה להיות. אבל לא רואים אותנו, רגע. אני רוצה שיראו אותך. רגע, אמא, יש להם איזה סרטון שהם רוצים לעשות לערוץ שלהם. בסדר? רגע, תתנהלו. לא, אני... רגע. אבל לני לא צריך למהר לשיר, צריך לשיר לפי המוזיקה. אל תמהר להשיג את המוזיקה, תשיר לפי המוזיקה, בקצב. טוב, שקט כבר, הרס את הסרטון, מה יש לה? לא, אנחנו אחר כך נחתוך אותו. זה יפה. נכון? טוב, לני, יאללה. מתחילים. רגע. טל, תסתכל. שלום. מההתחלה. מתחילים. שלום. היום אנחנו מוסיפים עוד סרטון לערוץ שלנו, אחים לני וטל עם אבא. מה, אתם מארחים אותי היום? כן, מארחים אותך. נעים מאוד להיות אורח איך זה נקרא? בערוץ שלכם. בערוץ, כן. כולם לראות את הערוץ של האחים לני וטל ביוטיוב. איזה שיר נשיר היום? עכשיו, היום נשיר שיר של עוזי ריטמן. איך קוראים לשיר? הילד הכי קטן בכיתה. אז אתם מוכנים? כן. 1, 2, 3 ו... הייתי הילד